בכל תחום צריך לומר לעצמו, אני לא צריך לחשוב על התוצאה, אני צריך לעשות את ההשתדלות שלי. כמו שהמשנה אומרת בפרקי אבות, לא עליך המלאכה לגמור, ואין אתה בן חורין להיבטל למנה. לא עליך המלאכה לגמור, כלומר, לא אתה אחראי מה תהיה התוצאה, אבל אתה תעשה את המקסימום של מה שאתה יכול לעשות. אתה לא בן חורין להיבטל ממנה, כלומר, מה שאתה יכול לעשות, אתה נדרש לעשות. אתה אומר, רגע, ואם אני לא אצליח, זה כבר תשאיר לקדוש ברוך הוא. אם אתה עושה את ההשתדלות שלך, מכאן והלאה אתה צריך להיות רגוע, לומר, את זה אני משאיר לבורא עולם, שהוא יוביל אותי למקום הטוב ביותר. בכל תחום שאדם משתדל בחיים, אדם שמפחד לפתוח עסק, מפחד להתקדם, כי אולי אני אקשל, הוא באמת אף פעם לא יתקדם. אבל אם הוא עושה את מרב המאמצים, אומר לעצמו, אני אעשה את מה שמוטל עליי. אתייעץ עם אנשים מבינים מה לעשות כדי לא להיכשל. אעשה את ההשתדלות שלי, הכל בתבונה, בחוכמה, אתאמץ עד היכן שידי מגעת. מכאן והלאה, אם לפי כל ההיגיון והסבירות והעצות שקיבלתי מאנשים נבונים וחכמים, זה מה שצריך לעשות, מכאן והלאה אני סומך על הקדוש ברוך הוא שהתוצאה שתהיה היא הטובה ביותר עבורי. יש אנשים שמרוב צעירים, צעירות, מרוב שכבר פגשו ויצאו וראו והכירו ולא התחתנו, מגיעים למצב של ייאוש. גם בזה צריכים לומר לעצמם, כל מי שפגשנו ונפרדנו, זה כמו תחנה שהאדם רוצה לנסוע באוטובוס להגיע למקום מסוים, הוא יודע שבדרך יש תחנות שעבורו הן מיותרות לחלוטין. אבל אם לא היו התחנות האלה, אם האוטובוס לא היה מגיע אליהם, גם לא היה מגיע לתחנה הסופית. אז כל קושי, זה עוד תחנה בדרך, צריך לעבור את זה. אז את זה עברנו ואת זה, עד שמגיעים לתחנה הסופית. אבל חלילה לאדם להיכנס לייאוש ולעצבות.